לא מאמין לך, מה, כבר נגמר? אל תדאג, אנחנו רק התחלנו שרון. העונה הראשונה אומנם מסתיימת כאן היום, אבל רסלינג ישראל רק התחיל. והערב 16 מתאבקים ייכנסו להתחרות בקרב ההתקדשות המלכותית, שיקבע מי יהיה המתאבק שיזכה בכרטיס האחרון לשלב הבא בטורניר האליפות של רסלינג ישראל. תתכוננו להפתעה ענקית. ואחרי שבשבוע שעבר זכינו לצפות בסנסציה המטורפת כשנועה מנור האנדרדוגית הביסה את שירה סיני בקרב נשים ראשון כאן ברסלינג ישראל. טוב, לא חייבים להזכיר כל דבר שקרה כאן, יואב. הערב באירוע המרכזי זה יהיה בעלה של נועה מנוע, הבוס של רסלינג ישראל, יונתן ברק, שייכנס לזירה בפעם הראשונה כמתאבק בקרב 3-3 מול הנמר הלבן, יובל גולדשמיט וחן מזרחי. איך חן מזרחי קשור? כל מי שהיה איתנו בשבוע שעבר יודע בדיוק איך הוא קשור. בהצלחה למצוא סטנדאפיסט אחר שיביא לפה כל כך הרבה אנשים ויעשה פה כל כך הרבה... מה הולך פה? מה קורה כאן? מה הולך פה? חן מזרחי נמצא עכשיו בזירה. מה הוא מתכנן? חן מזרחי! לא מאמין. מנצח את יונתן ברק ולוקח לו את החגורה של אלוף העולם בקומדיה. מה לעזאזל ראינו כאן עכשיו? אני חן מזרחי ואני אלוף העולם בקומדיה! זה לא עובד ככה. ואחרי שחן מזרחי לקח לו את החגורה, ואחרי שהנמר הלבן ויובל גולדשמיט לקחו לו את החבר הכי טוב שלו, פיליפ, יונתן ברק יעלה לזירה כשהוא יודע שאם הוא מפסיד הוא צריך לעזוב את רסלינג ישראל. ויותר נורא מזה, רסלינג ישראל יעבור לבעלות הנמר הלבן. אז מי יצטרף אל יונתן ברק לקרב הגורלי של חייו? יש לי רעיון, אולי הוא יביא את הלהקה של אמא שלו, רותי אוצמן, את שוקולד מטה מסטיק, שילחמו במקומו. אתה יודע, פלטינום, שיונתן יצפה בכל תוכנית אחרי השידור, כן? ושכבר התחילו לדבר איתנו על חוזים לעונה הבאה. כן, אז רגע, אני לא צחקתי, אני חושב שבאמת מדובר בשלוש נשים חזקות, כמובן, בראשן רותי הולצמן האדירה, בוודאי, בזכותה ובזכות דוקטור שמעון ברק כל העולם נהנה מהפלא הזה שנקרא יונתן ברק. אנחנו אוהבים אתכם, שמעון ורותי, אוהב אתכם. אוקיי, בואו נשים פתיח לפני שפלטינום מידרדר עוד יותר ממה שקרה כאן עכשיו. תסתכלו שנייה על החגורה הזאת, אין יפה ממנה, גבירותיי ורבותיי. והיום המסע מתחיל, בואו נצא לדרך. גבירותיי ורבותיי, הקרב הבא הוא קרב טורניר אליפות רסלינג ישראל. רסלינג ישראל, אנחנו מתחילים. 16 מתאבקים מתחילים את המסע, ורק אחד מהם יוכל להיות אלוף רסלינג ישראל. טורניר של פחדנים, כי הרי למה העונש לא נמצא בטורניר? כל מי שמשתף פעולה עם הטורניר הבזוי הזה חוטא, ולכל חוטא מגיע. ודניאל שחר לא יוכל להמשיך בטורניר, אנחנו נצטרך למצוא מישהו שיחליף אותו. למי מגיעה ההזדמנות הזאת יותר ממני? הנמר הלבן רימה. תתבייש לך. תן לי את ההזדמנות לחזור לטורניר. אתה לא היחידי שנדפק פה. מה? טל ברון עושה את קרביס לטורניר. אתה עלית לי בקרב, בוגד! אם לא טל ברון, אני הייתי מתקדם לטורניר, אני הייתי מגשים את החלום של 20 שנה. אני חושב, ריקסון נגד קרביס. המקום הפתוח בטורניר. סליחה על ההפרעה, אני גיא שקר. הסחורה החמה של רסלינג ישראל. לידי נמצא האייסמן, בן רוזין. עונת הלחימה. ואנחנו הולכים להתקדם בטורניר הזה עד הסוף. וקרביס מכסח את האייסמן. עכשיו גיא שקט חוקף ממנו. אם קרביס לא הולך לזוז
דפקו אותי, דפקו אותו, דפקו אתכם, דפקו את כולנו. השופט לא רואה! תסתובב, שופט! ברוכים הבאים לרסלינג ישראל. רסלינג ישראל! כן הולך לספר לך שגם אם אני צריך לזרוק מפה את כולם, אחד אחד, אני לא הולך עד שאני מקבל את ההזדמנות הנוספת לטורניר. איך אמרת? שאתה מוכן להעיף אותם אחד אחד? התכתשות מלכותית. כל מתאבק שמאמין שהמקום הפנוי בטורניר מגיע לו יוכל להיכנס לזירה. האחרון שיישאר לעמוד בה יוכרס ללא עוררין כזוכה במקום הפנוי ברבע הגמר. שהטוב ביותר ינצח. רסלינג ישראל, שוב שלום לכם, אני יואב כהן, ושלום גם לך שרון פלטינום פלטי, ואנחנו... למה טל ברון יוצא לזירה עכשיו? אני לא יודע, אבל כנראה שיש לו מסר חשוב להגיד לנו. אני בודק כאן בדפים, אני לא רואה שאמור להיות לו קרב הערב. הוא לבוש לקרב. מישהו יכול להסביר לנו מה קורה כאן? טל ברון נראה די עצבני, מגיע לזירה. סייז דייס מטר, מגיע כעוס. הוא לא נותן כיפים פה לאף אחד, אף אחד אפילו לא מושיט לו יד. נראה שהוא צועד לכיוון שלנו. אולי הוא בא להחליף אותך סוף סוף. יאללה, תפנה את המקום שלך, יואב כהן שם גנרי. תן כבוד לטל ברון. שלום לטל ברון שהצטרף אלינו לעמדה. מה אתה רוצה? בסדר, בסדר. כן, אם אפשר גם קצת מקום שגם אני אוכל. הוא תופס את כל השולחן, מה אני אעשה? שלום לטל ברון. אם אפשר לשאול, למה אתה פה בעצם? גם כן אתם עם האוזניות שלכם. איי. למה אני פה? אני פה לתמוך בחבר הכי טוב שלי, למה אני פה? איזה חבר, איזה חבר. כל הכבוד, כל הכבוד, תנו לו. אתה רוצה לראות מקרוב את ההתכתשות המלכותית בגלל שהחבר הכי טוב שלך משתתף בו? או בגלל שקן קרביס הוא דווקא היריב שאתה הכי חושש ממנו כאן בטורניר? די כבר, איזה שטויות אתה מדבר, מספיק. תודה רבה, תודה רבה לך, אני כל הזמן אומר לו את זה. מפריד ביני לבין קרביס, ואני לא מבין מה הבעיה שלכם. אני הגנתי עליו, אני לא מבין מה הבעיה. אז אם אפשר לשמור על תקינות העמדה והשדרים, קרב מאוד מותח לפנינו. בפעם הראשונה ברסלינג ישראל יש לנו כאן באטל רויאל, או התכתשות מלכותית כמו שיונתן ברק קרא לזה. בואו נעבור לכרוז שלנו לערב. דני לי, שתסביר לכולנו איך בדיוק הערב הזה עומד להתנהל. הקרב הראשון שלנו לערב הוא קרב ההתכתשות המלכותית, והוא כמובן על הכרטיס האחרון בטורניר האליפות של רסלינג ישראל. בקרב הזה כל המתמודדים יהיו בזירה בו זמנית, והמתאבק שיזרק מעל החבלים ושני הרגליים שלו ייגעו בקרקע יודח מהקרב. המתאבק האחרון שישאר לעמוד במרכז הזירה ויזכה בכרטיס האחרון לטורניר באליפות של רסלינג ישראל. אז קבלו עכשיו את כוכבי רסלינג ישראל. הנה טובים השניים, אורי גולד והדר הורוביץ. עכשיו נכנסים בזה אחר זה אדם רבינוביץ', דיוויד להב, ברברינה, אורי סינקרי, נדב יונה שם, לני לוי ואיירון דום. שלום, מגיע לך לעשות סדר. ארתור עם המייל. אני רואה פה הרבה כישרון, יואב, אבל אני לא בטוח שיש פה מישהו שיכול לעשות את זה ולנצח את הבטל רויאל.
את ההתקדשות המלכותית. ההתקדשות המלכותית. שי קראשר שם! שי קראשר! האם הוא אכל מספיק סוכריות כדי להחזיק את כל הקרב הזה? מה קורה כאן עכשיו? וואו! המתמודד הבא שלכם מגיע ממטרופוליס, קבלו את עמוד האש! עמוד האש כאן! גיבור העל! החליט להתמודד בהתקדשות המלכותית ולהילחם על מקום ברבע גמר טורניר רסלינג ישראל. אבל עם כל הכבוד לעמוד האש, אני לא חושב שגם הוא יכול לעשות את זה ולנצח את ההתקדשות המלכותית. ומחיפה במשקל 67 קילוגרמים, קבלו את ריקסון מגיע לכאן לייצג לא רק את עצמו אלא את כל הקהילה הגאה שהוא מרגיש שהוא סוחב אותה כרגע על הגב שלו בתחום הלחימה הספורטיבית. טל ברון, אתה פגשת את ריקסון כבר לא פעם בזירה, מה יש לך להמליץ לו לקראת הקרב הבא? לנסות לנצח את כולם. מעבר לזה, הם יגיעו אליי וכל לא צריכו לעשות כלום. ריקסון הוא מתאבק ראוי בהחלט, אבל אין לו את מה שצריך בשביל לנצח את הקרב הזה. למי יש את מה שצריך, פלטינום? ומחולון במשקל 75 קילוגרמים, קבלו את האולסטאר, כאן אלבין! חבר שלך טל! אני מקווה שהוא באמת חבר שלי. אני מקווה שהערב אתה לא מתכוון לעזור שוב לחבר שלך טל. הוא מתאבק ראוי, הוא מתאבק מאוד מאוד ראוי, אבל עדיין לא נראה לי שיש לו את מה שצריך בשביל לנצח. אני ניסיתי לעזור לו פעם אחר פעם. ניסיתי למנוע את זה ממנו. לפגוש אותי בטורניר, אבל כנראה שאתה לא הבנת שאני לא רוצה לפגוש אותך עם... כן, קרביס זורק את המגבת שלו לכיוון טל ברון. אומנם פוגע בי בדרך, אבל טל ברון לא אוהב את זה בכלל. החברות הזו עלתה על סרטון, ואין לדעת איך זה ייגמר. כן, קרביס רוצה לתפוס את מקומו בטורניר. פעם אחת הודח בגלל פסילה, פעם שנייה נפסלה לו ההזדמנות בגלל הצלה, בגלל פסילה, מר ברון. והנה אחד שיכול לנצח את הקרב הזה, כי צריך אגדת פרו-רסלינג ישראלי בשביל לנצח את הקרב הזה. ובנימה אישית, אני סוחב אותך יואב כל העונה, אני לא מאמין. ונמאס לי לשמוע אותך ואת היציאות המטופשות שלך. אני מתפטר. שרון פלטינום פלטי נוטש את עמדת השידור והולך לזירה. מפיח התקווה מפתח תקווה, קבלו את שרון פלטינום פלטי. אני לא מאמין. שרון פלטינום פלטי, אחד המתאבקים המנוסים, האהובים והמוערכים ביותר בסצנת הרסלינג הישראלית, נוטש את עמדת השידור לצידי כדי לתפוס מקום כאן בטורניר. טל ברון, אתה ידעת שזה עומד לקרות, אתה ראית את זה מגיע. לא היה לי מושג, אבל אני חושב שעבר זמנו מזמן ושלא יעשה פדיחות. הגיל כאן בהחלט ישחק תפקיד חשוב. גבוי, פלטינום לא ציפה לזה. גבירותיי ורבותיי, אני אייל נאור, ואני הנציג עלי האדמות של העונש! הסדיסט והמפלצת מגיעים שנית. אחרי שהעונש שבר את מר לוי ושבר את מר כץ ושבר את כולם ברסלינג ישראל, עכשיו הוא יקבל
האיסוף של המתאבקים פה על ידי העונש. הם בורחים ממנו כמו מאש. אייל נאור, הסדיסט המלוכלך, נציגו של העונש, נמצא כאן לעודד אותו, ואנחנו יוצאים לדרך. ההתקדשות המלכותית. מה שקורה כאן זה פשוט מטורף. טובים השניים, החליטו עדיין לכסח את שי קראשר. אדם רבינוביץ' הולך לכיוון העונש שחונק שם את קן קרביס. מתן קץ מנסה שוב מול העונש, אבל ללא הצלחה. פלטינום מטיח את ריקסון, פלטינום מול איירון דום שלום. אדם רבינוביץ' עכשיו הולך להדר הורוביץ, מפספס אותו, ויש לנו כאן מפסיד ראשון בקרב הזה. רבינוביץ' בחוץ, ואנחנו ממשיכים. דיוויד לאב מתגרה בעונש. מה קרה? לא הספיקה לך הפעם הקודמת. אוי ואבוי, רחמים עונש, רחמים. דיוויד לאב חטף כבר מספיק בטורניר הזה, ודיוויד לאב הוא המודח השני מההתקדשות המלכותית. איירון דום שלום תופס את נדב יונה וזורק אותו לעזאזל, אבל נדב יונה מצליח להיאחז בחבלים, להישאר בקרב. איירון דום שלום לא מוותר, בועט אותו החוצה. יש לנו מודח שלישי, מודח מהקרב. איירון דום שלום מול העונש. טל ברון, מי ייקח את הקרב המטורף הזה? אין לי מושג, אבל בשנייה שהוא יגיע מולי הוא כנראה יפסיד את זה. כל משתתפי הבטל רויאל המטורף הזה קופצים על איירון דום שלום ועל העונש שמנערים אותם מעליהם. קדימה איירון דום שלום, תראה לעונש הזה ממה אתה עשוי. עכשיו שני הענקים האלה קולטים את ברברינה והם הולכים לעשות ממנו קציצות. אין לו סיכוי. ברברינה אגרוף לזה, אגרוף לזה, תנופה, ופשוט זורקים אותו, והוא המודח הרביעי. ברברינה מודח מהקרב. תומר שלום מול העונש. עמוד האש נעמד שם במרכז הזירה. האם עמוד האש כגיבור על יכול לגבור על העונש ותומר שלום גם יחד? לא נראה לי, אבל שיהיה לו בהצלחה. עמוד האש תופס את שניהם בצוואר, האם זה יעבוד לו? איירון דום שלום והעונש מניפים את עמוד האש וזורקים אותו על הקרקע. תראה את תומר שלום, וואו, זה היה כואב. שני הענקים האלה צריכים לעמוד על הרגליים כדי להמשיך בקרב, ובינתיים ארתור רוצה לסגור חשבון עם לני לוי. לני לוי גבר עליו בקרב הקודם שבין השניים, ואולי הוא יצליח לעשות זאת פעם נוספת. ארתור, כן, לני עם עוד תרגיל מטורף. ארתור מתגלגל הצידה, הוא מפנה את מרכז הזירה לסינקרי שקופץ על קן קרביס. קן קרביס מוריד את סינקרי עם פיימסר. אורי סנקרי מודח מהקרב. קן קרביס נותן פה ביצוע די מרשים עד שהוא מגיע לעונש. כל הכבוד לו. פלטינום במרכז הזירה מול הבן אדם, המפלצת, העונש שחשש ממנו מכל. בהצלחה פלטינום, בהצלחה. זה הזמן לחשוב על הבית, על הילדים, על האישה. פלטינום, זה מה שרצית, זה מה שתקבל. פלטינום, מפגש פנים אל פנים עם העונש, תשתמש בזריזות שלך. ופלטינום מוציא את עצמו מן הזירה, הוא מהתחרות. שרון פלטי מודח מהקרב. שרון פלטינום פלטי בורח מהזירה, ובינתיים ארתור מול ריקסון. ריקסון מטלטל את ארתור.
איזו קפיצה מטורפת של ריקסון. שי קראשר עכשיו, עומד על הרגליים. פלטינום. שי קראשר מול ריקסון, עכשיו מול מתן כץ. מכסח את מתן כץ. פלטינום. מה אתה עושה כאן? מה זאת אומרת מה אני עושה כאן? אני עושה את העבודה שלי כאן. אני חשבתי שהתפטרת, פלטינום. מה עשיתי? אתה התפטרת מעמדת השידור, נכנסת לזירה, רצית להיות חלק מהקרב. מה שהיה מקודם? כן. נו באמת, מה אתה קומיקאי, אין לך חוש הומור? זה היה בצחוק, מה יש לך? אני אוהב אותך, יואב, אני אוהב אותך. אוקיי. איזו נקמה של טובים השניים בשי קראשר. מדיחים אותו מההתקדשות ההמונית. שי קראשר מודח מהקרב. עמוד האש מול הדר הורוביץ במרכז הזירה. הקהל קורא בשמו של עמוד האש, גיבור על ממטרופוליס. לא יהיה קל להדיח אותו. הורוביץ יצטרך להתאמץ הרבה יותר מזה, וזה עובד לו. ועוד מכה לשי קראשר. נקמה על ההפסד בין קרב הזוגות. מודח מהקרב. ועכשיו טובים השניים, מכסחים אחד אחד. קשה לי לדבר. את כל משתתפי הבטל רויאל המטורף הזה. גם כן קרביס. התקדשות מלכותית, יואב, נו כמה פעמים אני צריך להגיד לך? התקדשות מלכותית, כן קרביס. מתגלגל הצידה. ועכשיו העונש עומד על הרגליים. טל ברון כאן לצידנו, רואה את חברו הטוב, לא מצליח לעמוד על הרגליים. פלטינום, אתה היית פנים אל פנים עם העונש. מה אתה ממליץ להם לעשות לטובים השניים? אתה ראית מה עשיתי? אתה ממליץ להם לברוח? אני צריך את הדבר הזה, תגיד לי, יש לי עבודה מכובדת. קרביס כמעט נופל? קרביס כמעט נופל מהזירה. איירון דום שלום מחזיק אותו. קרביס נאחז בקרנות המזבח. האם הוא יצליח להינצל מהדחה? תומר שלום לא מוותר, לא חס עליו. קרביס, הרגליים שלו לא נוגעת בקרקע, הוא עדיין בקרב. בינתיים העונש מול אורי גולד, ואורי גולד מודח מהטורניר. וואו. אורי גולד מודח מהקרב. לני לוי מול העונש. מה הבן אדם הזה חושב לעצמו? הוא קטן, נו באמת. הוא חכם, הוא זריז, אבל אף אחד לא יכול להתמודד מול העונש. לני משלם על זה ביוקר. פלטינום, אחרי שהיית בתוך הזירה, האם יש בעיניך פייבוריט להישאר כאן אחרון לעמוד על הרגליים? לני לוי מחוץ לקרב. נראה שכל המתאבקים משתפים פעולה כדי להדיח את העונש. אחד אחרי השני. הם מזנקים עליו, מסתערים על העונש. הנה כן קרביס. עכשיו איירון דום שלום, ולא להתראות לך עונש. שים לב שהעונש לא הודח, הוא לא עבר מעבר לחבל העליון. איך לעזאזל יצליחו להדיח אותו מעבר לחבל העליון? תומר שלום מודח. לא נכון. המתאבק המאותר הזה הודח מהטורניר. תומר שלום מודח מהקרב. בוא נגיד שלום לתומר שלום. טל ברון, תומר שלום היה בין הפייבוריטים כאן בטורניר הזה. האם אתה מרגיש הקלה מההדחה שלו? ממש לא, גם הייתי צריך להתמודד מולו, הייתי מנצח אותו, בפעם האחרונה שאתה אומר לי שאני מפחד, הבנת? עוד מכה אחת ואני לא אמשך לה. בינתיים קרביס מסלק את ארתור מהטורניר, ועכשיו יצטרך להתמודד עם המעוף הזה שלו, של הדר הורוביץ. ריקסון! מילים אחרונות שלך, לא. ריקסון! יואו! לא! ריקסון עדיין נאחז בחבלים! הדר הורוביץ ריקסון תיזהר, יופי. לא מוותר. על הזירה. ריקסון בין בוא נגיד הרגליים. את הורוביץ! יואו! זורק את הדר הורוביץ מהזירה. הדר הורוביץ נשארנו מודח שוב. מהקרב. איזה צדק פואטי. הם קיבלו קרב הזדמנות שנייה בפרקים הקודמים. קרב שלא קרה מעולם. והנה הם מקבלים את זה שוב. כן קרביס מול ריקסון. שני מתאבקים אהובים מאוד כאן בזירה של רסלינג ישראל. בוא נראה מה הוא שווה.
טל ברון שומר על פוקר פייס מול חברו הטוב קן קרביס, ואריקסון מכה אותו. יש לנו פה חילופי אגרופים פלטינום, מישהו יצטרך לעשות פה מהלך. אכן כן. ומי שעושה אותו הוא קן קרביס, למרות הפציעה בבטן הוא מוצא כוחות. אין על הפליינג קלוזן של קן קרביס. תן מסר? לא לא מצליח. אריקסון. העונש עורב מחוץ לזירה. העונש עדיין בקרב. תראה את הקרב הזה בין ריקסון לקן קרביס. הם כמעט הדיחו את עצמם שניהם. שניהם נאחזים בחבלים. תשמעו את הקהל המטורף הזה מעודד את קרביס, אבל ריקסון לא מוותר. הנה העונש חוזר. העונש חוזר עכשיו לזירה. מעיף את ריקסון מהטורניר. ונשארנו עם שניים האחרונים. העונש או קן קרביס, מי ינצח את הקרב וימשיך לטורניר? טל ברון, האם קרביס יגשים את החלום שלו הוא ניצב עכשיו בפני האתגר הכי גדול ברסלינג ישראל. טל ברון, אולי זו ההזדמנות האמיתית לבוא לעזרתו של חברך, להציל אותו מהעונשו של זה. רק נס יציל את קרביס כאן, רק נס. אני נאלץ להסכים עם טל ברון. כן קרביס, תראה מול העונש, תופס אותו בצוואר. אוי ואבוי לי. תנחומים קרביס. איזה צ'וקסטם הולך להביא לנו כאן. תראה כן קרביס. Yes we can קרביס, yes we can. העונש נראה שמאבד ריכוז, עכשיו גם מאבד שיווי משקל. קרביס אני לא מאמין לך. ומסר הנה הוא על העונש. לא, העונש שוב נופת את צווארו. שמעפיל לשלב רבע הגמר באליפות רסלינג ישראל. כן! בראבו קרביס! בראבו! כן קרביס! איזה קרב! איזה ניצחון מרגש לקן! Yes we can! קרביס! כן קרביס ניצח את ההתקדשות המלכותית והוא מעפיל לשלב הבא ברסלינג ישראל. מטורף מה שראינו כאן עכשיו. שלו חביבי, כן קרביס עשית את זה. וואו. טל ברון, כאן לצידנו, חברך, העפיל לשלב הבא. אולי אתה רוצה למסור לו איזה ברכה, איזה איחול הצלחה. לאן אתה הולך? טל ברון. טל ברון עוזב את עמדת השידור שלנו. הולך לברך אותו, תראה איזה חבר. טל ברון. תראה איך הוא שמח. אני לא רואה חיוך על הפנים של טל ברון, אבל אני כן רואה את אהבת הקהל לקן קרביס. Yes we can קרביס. כל הכבוד, איזה קרב מטורף נתת כאן הערב. הדחת גם את העונש, מי שפלטינום שלנו ברח ממנו כמו מאש. לא, אני לא. על מה אתה מדבר? טל ברון בזירה מול קן קרביס, מוחא לו כפיים, זו חברות. זה באמת מרגש, אין שום... מה קורה כאן? מה קורה כאן? אני ידעתי שזה מה שהוא הולך לעשות. מה יש לו לטל ברון? הוא איבד את זה לגמרי. טל ברון מוחס את קן קרביס. טל ברון מעיף את קרביס מהזירה. כל השופטים של רסלינג ישראל מסמנים לו לעצור. אסור לו לעשות את הדבר הזה. איך אמר קן קרביס? החברות הזו מתה. והם בטח לא, כבר לא BFFs. אני פשוט לא מאמין למה שאנחנו רואים.
תראה מה טל ברון עושה לקן קרביס. תנחומים. אוי ואבוי. איזה מזל שאני לא ניצחתי, זה יכולתי להיות אני שם. באמת מזל, היית מאוד קרוב לניצחון פלטינום. למי אכפת עכשיו ממך, שרון פלטינום פלטי? למי אכפת ממך עכשיו? תראו כמה רוע יוצא מטל ברון. הוא עכשיו הולך על השופטים. הוא עכשיו פוגע בשופטים. אני פשוט לא מאמין. טל ברון, שמישהו ישלוט על הבהמה הזאת. כמה רוע יוצא מהבן אדם הזה. לפני רגע הוא ישב איתנו כאן בעמדה, ועכשיו הוא פשוט מכסח את מי שהיה חברו הטוב ביותר. הוא לוקח את חגורת האליפות. מה לעזאזל הוא חושב לעצמו? פלטינום, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל לטל ברון אין כבוד לכלום. לא לחבר הכי טוב שלו, קן קרביס, לא לחגורת האליפות, ולא לרסלינג ישראל. מה הוא עושה שם, יואב? אלוהים ישמור. מה הוא עושה שם? אלוהים ישמור. הוא איבד את זה לגמרי. hasn't קן קרביס suffered enough? האיש הזה פשוט לא שפוי. למה הוא מוציא שולחן עכשיו? מה קורה כאן? טל ברון לוקח שולחן אל הזירה, כשבתוך הזירה קן קרביס שרוע, חסר אונים. מה הוא רוצה ממנו, פלטינום? מה הוא רוצה ממנו? הוא רוצה לעשות סולחה, לפתוח פה שולחן. אוי ואבוי. אני לא יכול לראות את זה. קן קרביס זכה פה ניצחון מרשים, מוחץ, מלא כבוד בהתקדשות המלכותית, ועכשיו חוטף פה ממי שהיה חברו הטוב, טל ברון. למה? למה לעשות כזה דבר? יואב, זה לא נראה טוב. זה לא נראה טוב. טל ברון, מה נסגר איתו? עוד אתה מתכוון לעשות כאן? לא נכון. לא. עם צלעות חבושות. לא מאמין לך. טל ברון! את השולחן! אלוהים ישמור! אלוהים ישמור אותי! הוא איבד את זה לגמרי! האיש הזה פשוט לא שפוי! הוא כמעט הרג את קן קרביס עכשיו באמצע הזירה! אני לא מאמין! אני חשבתי שאני יודע מה זה כאב אחרי כמעט מה שעברתי בזירה עם העונש, אבל מה שטל ברון עשה לקן קרביס זה כבר ממש מוגזם. טל ברון מניב את חגורת האליפות, אבל אין לזה שום משמעות. אתה לא ראוי לחגורה הזאת, טל ברון. אני לא מאמין. אני פשוט מסר לא גדול מאמין. הוא עבר על ידי טל ברון, לא רק לקן קרביס אלא לכל המתמודדים בטורניר. בואו נראה שוב מה קרה כאן, שנוכל לקחת רגע לנשום. טוב, טל ברון לא פתח כאן שולחן בשביל לעשות סולחה. הוא פתח פה שולחן בשביל לשבור לקן קרביס את הצורה. אלוהים ישמור. תקיפה מכוערת וקשה מאוד לצפייה. יכול להיות שהכרטיס האחרון בטורניר מקולל? אנחנו כולנו נצטרך רגע לאסוף את עצמנו אחרי מה שראינו עכשיו בזירה. הנה פעם נוספת פשוט קוטש אותו ואת השולחן שהוא הכניס אל תוך הזירה, וזה אחרי שקן קרביס, yes we can קרביס, ניצח כאן בהתקדשות המלכותית. פשוט כואב הלב. בואו נעבור עכשיו לבדוק מה שלום הבעלים של רסלינג ישראל, יונתן ברק, שמתכונן ברגעים אלו ממש לקרב הכי חשוב של חייו. רסלינג ישראל זה לא של הנמר הלבן. רסלינג ישראל זה גם לא של יונתן ברק. זה שלהם, של עם ישראל. עכשיו לך תסרס את החתול הזה. אין ספק שככה עוד לא ראינו את יונתן ברק דרוך, נרגש
חדש, ואני בטוח שהדברים שנועה המנוע אמרה לו יעזרו לו מאוד בקרב הענקי שיש לו כאן הערב, ולא משנה מי יעמוד לצידו. כן יואב, איך אני אוהב קומדיות רומנטיות, אבל אני רוצה להזכיר לך ולכולם שיונתן עומד להילחם מול הנמר הלבן, יובל גולדשמיט וחן מזרחי. אני ראיתי אותך צופה קודם בנוטינג-היל אצלך בפלאפון, אבל אל תחשוב שלא ראיתי אותך בוכה בסוף הכתוביות. במעבר חד, רסלינג ישראל רוצה להוקיר את זכרו של מתאבק ישראלי אדיר וחבר יקר של כל משפחת רסלינג ישראל, עמית מגנזי. עמית מגנזי, שנרצח במתקפת 7 באוקטובר במסיבת הנובה. המדינה כולה איבדה אדם דגול, ואנחנו כאן ברסלינג ישראל החלטנו שהיכל התהילה של רסלינג ישראל ייקרא על שמו של עמית מגנזי. אני ענת, אמא של עמית מגנזי, שנרצח בנובה, ב7 לאוקטובר 23. עמית היה בן 22 וחצי, שהוא נרצח. אני צמרמורות, אני ממש זוכר את היום של 7/10, שפתאום גילינו שלא יודעים איפה הוא, מה הוא, ידענו שהוא במסיבה. יש לי וואטסאפים שלחתי לו, כזה של תגיש שאתה בסדר, כאילו. שלח הודעה כשאתה יכול, כשאתה מגלה, אני רוצה להאמין שזה הכל טוב. היה אמור להיות אימון פה. הוא אמר לי, אני במסיבה עד הבוקר, הוא שם בקבוצה, כאילו, אני במסיבה עד הבוקר, אני לא יודע אם אני אספיק להגיע, אני מקווה שאני אספיק להגיע. המסיבה הזו הייתה הנובה, זו הייתה ההודעה האחרונה, אני מקווה שאני אספיק. כששמעתי שלא מוצאים אותו, זה היה ממש למחרת, ב8 באוקטובר, משהו כזה. ממש המחשב הראשון שבאוקטובר זה וואו, פאק רק לא הוא. כי הוא כזה ילד קסם, והוא כזה כאילו הכי מגיע לו טוב בעולם. ואז קיבלנו את הבשורה. ועמית התחלנו להתאבק באותו יום. ממש הגענו ליום הפתוח של ליגת ההאבקות הישראלית, IWL. ועמית היה כל כך ילד, עמית היה בן 12. אתה יודע, זה כאילו הכי ילד, אתה לא יודע להגיד עליו אם הוא בכלל טוב, לא טוב. הוא ראה באיזשהו מקום שיש מין חוג להאבקות. עכשיו, עמית הוא, מהיום שהוא נולד, הוא ילד תזזיתי ואיפר. זה לא בא לי טוב. אמר שהחוג נמצא ברחובות, ושהוא הולך. ופשוט מאוד עף על זה, והם עפו עליו. הוא הגיע 3 חודשים לפניי, אני הגעתי ממש באוגוסט, הוא הגיע במאי, ואני זוכר שתוך שנייה נוצר איזשהו חיבור, איזשהו קליק כזה, משהו מיוחד. הוא היה מאוד חברותי, הוא ניגש ורצה להכיר, איך קוראים לך, אני עמית, נעים מאוד. אין, האישיות שלו הייתה נחמדה, הוא היה ניגש אליי לשאול שאלות, איך אני להכיר אותי וזה. עמית, כמו כל שאר הילדים שלי, הם הכי פתוחים איתי בעולם, מגיל מאוד קטן. הדבר הכי יפה בעמית שהוא באמת היה פתוח לכולם. הוא אחד מהאנשים האלה שבאמת מה שראית זה מישהו היה. כאילו, מה שאתה רואה בחוץ זה מה שאתה מקבל, הוא לא שיחק אותה, הוא באמת אהב את כולם, אני מעולם לא שמעתי אותו מלכלך על מישהו. עמית היה כל כך צנוע, הוא לא אהב לדבר על עצמו, הוא היה כל כך פשוט. מבחינת הזירה, עמית היה מתאבק מדהים.
אתה לא יכול לקנות כישרון, ואתה לא יכול לקנות קריזמה, ואתה נולד עם זה. וזה בן אדם שהיה לו את זה מהרגע הראשון שהוא נכנס לזירה. חיוך מבריק כזה, מאוזן לאוזן, שרמר. אני חושב שהדבר הכי טוב בעמית זה העושר והחיוך שהוא מפיץ, שהוא הפיץ. לפעמים צריך קצת להטיל מרות, וזה קצת מעצבן שמישהו עומד מולך ומחייך, ובאיזשהו שלב החיוך הזה מדבק. הוא למד במגמת תיאטרון. הרי וחלק מההופעות של הקרבות האלה זו הצגה. אבל עמית שיחק בזה כל כך טוב, זה היה נראה כאילו שהוא בתוך הדמות ממש. הוא היה כזה שטוטניק, הוא גם נורא נהנה לקחת את הדמות הרעה ולהביא אותה במקום של להפוך את עצמו קצת ללעג. הוא עושה את זה מדהים. כשהגעתי לשם בפעם הראשונה קיבלתי הלם תרבות. לא הבנתי שהבן שלי יקבל כאלה מכות. בקרב הראשון שלו, ב-IWL, בהופעות הרציניות, הקהל התפוצץ עליו. הוא היה היל. הוא היה בן אדם, כאילו, אתה יודע, שאתה לא צריך לאהוב. אבל הוא היה כל כך מגניב. הוא היה כל כך טוב. אבל ראיתי כל כך את התשוקה שלו וכל כך את האהבה שלו לזה, אמרתי, בסדר, ומשם, אתה יודע, זה פשוט היה ידוע שהוא הולך להיות הכוכב הבא. עמית בדרך כלל שיחק את הרע. והתחיל המופע והכל, והוא חטף מכות. ובאחת המכות גם העיפו אותו מהחבלים לרצפה. באותו רגע אמרתי לו, תקשיב לי טוב, אתה לא עולה למעלה, אתה לא חוזר. אני לוקחת אותך ותפסתי אותו ביד. מהתפיסה הזאת הוא העיף לי את הטלפון, הוא שבר, הוא אומר לי, טוב תקשיבי, את לא נורמלית, אמא, אני מציעה לך שתעופי מכאן עכשיו, כי את לא מבינה שאני חייב להמשיך, כאילו. זה קטע שכל פעם שאני נזכרת בו, כאילו, זה משהו שרק ממחיש לי כמה הוא היה בזה, כמה הוא אהב את זה. המשפט שהוא היה הכי אומר בעולם זה אהבת חינם. זה אהבת חינם. זה הסיפור הזה של אהבת חינם. זה המשפט, אפשר להגיד אפילו, המשפט דגל שלו. אהבת חינם, זה משהו, זה היה המוטו שלו, זה המוטו שלקחתי איתי. וזה מה שלקחתי אליי מאוד. מיום ליום רק למדה ומבינה כמה באמת הוא האמין בדבר הזה וכמה כל מי שסובב אותו והיה איתו ממשיך את הדרך הזאת. אז זה היה הקעקוע שעשיתי לזכר עמית. בעצם מה שיש פה זה שמש עם כיתוב אום. לעמית היה את הקעקוע הזה בגדול על הכתף. זה תזכורת תמידית למה שהוא האמין בו ובדרך שהוא הלך בה. וכל פעם שאני מסתכל על הדבר הזה, זה עולה לי חיוך על הפנים. אני חושב עליו המון. לפעמים אני סתם הולך לקבר שלו, לדבר איתו, לשתף אותו, להתייעץ איתו על דברים. יש משהו שהיית רוצה להגיד לו שלא הספק? וזה לא משהו להגיד לו, זה כמו חיבוק אחרון כאילו למישהו שלא פה. זה להגיד שאני אוהב אותו, שאני מתגעגע. לתת לו את החיבוק הזה, אם רק הייתי יכול. אני לא ידעתי שחל התהילה יהיה באמת קרוי על שם עמית. ולבוא ולעשות דבר כזה, אני נרגשת. אם עמית עכשיו היה נכנס לפה, והוא היה מסתכל, הוא עושה וואו, דבר ראשון. יואו, כאילו, את היאוזה הזה, איזה חשמל. אני יודע בוודאות שהיה מצליח, והוא היה הכוכב של כל הדבר הזה. לגמרי, הפנים של הדבר הזה. זה לא סתם משפט שהוא לקח לדמות הפנים של האקדמיה, הפנים של ה-IWL. הוא היה יכול להיות גם הפנים של רסלינג ישראל. עמית השאיר פה איזושהי צוואה, איזושהי מורשת לא כתובה. וכן, הייתי שמחה שהיא תעבור הלאה.
גבירותיי ורבותיי, אני מתכבדת לעשות הערב היסטוריה ולפתוח יחד איתכם את היכל התהילה של רסלינג ישראל על שם עמית מגנזי. יותר חזק, מגיע לו הרבה יותר חזק מזה. המתאבק הראשון שייכנס להיכל התהילה הוא לא רק מתאבק, הוא גם פרומוטר, הוא מאמן, הוא הסנדק של הרסלינג הישראלי כבר 25 שנה. האחראי הבלעדי להחזרת שידורי הרסלינג בישראל. הוא הקים את IPWA ב-2001 ומאז ועד היום מקבל דורות של מתאבקים וביניהם פרומוטרים שהרחיבו את הסצנה המקומית כמו מהרן, עבדל חי, לידור בושרי ואיתן לוי. ומיוצרי מכת מדינה, תוכנית הרסלינג הראשונה בישראל שבה גם כיכב בדמותו המיתולוגית הרב סוויסה. הוא אפשר לכולנו לחלום כשהביא אגדות האבקות לארץ הקודש. הוא התאבק מול טטנקה האגדי בנתניה ועשה היסטוריה בקרב הפרישה של קלווין ון אריק. האיש שעם הזרועות מטיטניום נלחם על החלום של כולנו וממשיך לטפח את הדור הצעיר ולהופיע ברחבי הארץ. הוא אהל קוגן הנתנייתי. תנו מחיאות כפיים ואמן לגרי רוז. והמתאבק הבא שייכנס להיכל התהילה הוא מחלוצי הרסלינג בישראל. עוד בנערותו בקזבלנקה ייצג בגאווה את העם היהודי בזירה. לאחר שנגח ביריביו בצרפת ובבלגיה ללא רחמים, הגיע ארצה והתחיל עם חבריו באשדוד את מה שיהפוך לתור הזהב של הרסלינג המקומי. צ'רלי בן ברוך וצ'רלי בן חליפה, ג'ו ג'ורנו, אלי מלך, עמי עמר, מדרי עזרא, רפי ביטון, שקי כנפו ודוד ביטון ועוד רבים וטובים שבידרו את הקהל ממעלות ועד באר שבע, מבלומפילד ועד יד אליהו. אותו היכל שאורי חזר אליו גם כמארגן וגם כמתאבק כדי לחתום את פרק ההאבקות בחייו ב-1975. הוא חביב הקהל, הג'נטלמן של הקאץ' עם החלוק הלבן וראש אחד מפלטה. והיום הוא גם חוגג יום הולדת, אז מגיע לו פעמיים מזל טוב. תנו מחיאות כפיים לאורי מור יוסף. אגדות ואני מתרגשת איתכם באותה מידה. ובשם כל משפחת רסלינג ישראל אני מתרגשת להעניק לענת מגנזי, אמו של עמית מגנזי, את תעודת היכל התהילה של עמית שיקרא מעתה היכל התהילה של רסלינג ישראל על שמו של עמית מגנזי. תודה רבה לך ענת, תודה רבה גרי, ותודה רבה לאורי.
נשמע. מה הולך כאן? גיא שקד, הסחורה החמה, מפריע בזמן ההקמה של היכל התהילה. אוי, אוי, כמה מרגש! איזה גועל נפש. למי שלא מכיר, אני גיא שקד, הסחורה החמה של רסלינג ישראל. איזה חוסר כבוד, חוסר כבוד. סליחה שלא בירכתי אתכם בנוכחותי, אבל אני את קרב הטורניר שלי כבר ניצחתי. אבל איך יכולתי לפספס היכל תהילה כזה? אנשים כל כך לא רלוונטיים. רגע, תשמעו אותי עד הסוף. נכנסים להיכל תהילה כל כך לא רלוונטי. לא יאמן, פשוט לא יאמן. בושה וחרפה. אורי מור יוסף. תמשיכו, אני לא פר שעה, חברים. תמשיכו. אני לא בלחץ. אורי מור יוסף. כבוד. אני הייתי צריך לדבר עם יונתן ברק שיסדר לנו ספונסר לחיתולים למבוגרים. זה היה יושב עליך בול. בושה וחרפה, שיתבייש לו גיא שקד. גרי רויף! אני שנים מסתכל על גרי רויף ולומד בדיוק מה לא לעשות בהיאבקות. איזו חוצפה, פלטינו. שמע, אין לי מילים. אני מאוד אוהב את סחורה חמה, אבל זה פשוט גועל נפש. אני רואה אותך מתפתל פה בכיסא לצידי. בחורה שמחליפה צבע שיער כל פעם שקצת יורד לה הביטחון. לך אני אפילו לא יודע מה להגיד. טוב, זה היה מצחיק. אני לא יודע מי אתה. השופט שלנו ליאור אייזנר כמובן. וענת מגנזי. שלא תעז גיא שקד. ענת מגנזי. הבן שלך היה אחד האנשים המוכשרים שהיו פה. הוא היה מוכשר, מלא פוטנציאל, והוא עזב אותנו מוקדם מדי. אבל הוא לא היה ראוי להיכל התהילה. לא ראוי כמו הסחורה החמה של רסלינג ישראל, גיא שקד! יש! תראה את ענת מגנזי! נעליים! מכסחים את גיא שקד! מגיע לך גיא שקד! אורי מור יוסף עושה ספירה. לא יאומן! ראש הספירה כנראה לא החליד. חברים, תנו מחיאות כפיים סערות למחזור 2025 של היכל התהילה של רסלינג ישראל. זה מה שאנחנו מצפים מחברי היכל תהילה. זה דברים שקורים רק ברסלינג. יואב, אורי מור יוסף ולענת מגנזי. ושמישהו יאסוף את גיא שקד מלמטה בבקשה. היכל התהילה של רסלינג ישראל נפתח באופן רשמי. ברכות לאורי מור יוסף וגרי רויף, המצטרפים הראשונים להיכל התהילה, וחיבוק גדול לענת מגנזי, שהיכל התהילה של רסלינג ישראל ייקרא מהיום על שמו של בנה עמית מגנזי. ואיחולי החלמה מהירה לגיא שקד, שחברי היכל התהילה טיפלו יפה בסחורה החמה שלו. גבירותיי ורבותיי, עכשיו אנחנו עוברים לרגע היסטורי נוסף. הקרב המרכזי שלנו, הנמר הלבן יובל גולדשמיט וחן מזרחי נגד יונתן ברק
ושותפיו המסתוריים, כאשר אם יונתן ברק יפסיד, הוא יעזוב את רסלינג ישראל ויעביר אותו לידיים של הנמר הלבן. בואו נראה איך הגענו לקרב המטורף הזה. אתם מתרגשים כמוני, חברים? גבירותיי ורבותיי, קבלו את הבעלים של רסלינג ישראל, אני רסלינג ישראל, יונתן ברק! הנה הוא עושה זאת שוב. הנמר הלבן, הוא מאוד מאוד רצה להיות חלק מרסלינג ישראל, הוא שלח הודעות, הוא שלח מכתבים, ואני חייב להודות שכמעט פספסתם. פספסתי את ההודעות. בא להופעה שלי. מה אתה רוצה ממני, הנמר הלבן? שאני אכנס לזירה הזאת ואוריד לך את הסטירה של החיים. הפריע. חתול סמוראי, תירגע. אבל אני רוצה לעשות best for business. קיבלת מה שרצית, אתה חלק מרסלינג ישראל. הגיע הזמן שנראה מה בדיוק הנמר הלבן יודע לעשות בזירה. אני באתי לראות את הנמר הלבן בפעולה. איזה יופי. ריקסון, 2, הנמר משתחרר, 1, 2, 3. כולנו ראינו אותך תופס את החבל. רמאי, מי אתה? זה לא יחזיק לך בשלב הבא. ויונתן תופס לו את הכיסא באוויר. גולדשמיט מניף את הנמר באוויר. 2, 3. יונתן ברק מוכיח הערב לכולם מי בעל הבית כאן של רסלינג ישראל. אני חושב שאם אתה כזה מתאבק גדול, אז אתה תשתתף בטורניר מההתחלה! יונתן ופיליקס! אתם שניכם ליצנים! האם תהיה פה ברית בין הנמר הלבן ליובל גולדשמיט? שניהם מאוד מאוד חמים על יונתן ברק. יונתן ברק! אני דרשתי אותך נכנס לפה, לזירה הזאת, ואותי סותר לך את החיים! ולהרגיש בדיוק מי זה הנמר הלבן. ליטרלי הרסלינג הישראלי, ויובל גולדשמיט. אין לך מושג מה אני אעשה לך, נמריקו. אני יכול לתפוס אותך בכל מקום ולהוריד לך סתירה, אבל מה שאני רוצה זה שבסוף הקרב שלנו ברסלינג ישראל יהיה שלי! ליטרלי הרסלינג הישראלי. בהצלחה למצוא סטנדאפיסט אחר שיביא לפה כל כך הרבה אנשים ויעשה פה כל כך הרבה רעש. מה הולך פה? מה קורה כאן? מה הולך פה? חן מזרחי! נדחן מזרחי! מקסר את יונתן ברק! אני חן מזרחי ואני אלוף העולם בקומדיה! חן מזרחי תקף את יונתן ברק, לקח לו את חגורת אליפות העולם בקומדיה וחבר לציר הרשע של הנמר הלבן ויובל גולדשמיט. אני לא מאמין מי יהיה לצידו, האם הוא בכלל יגיע לקרב הבא, האם יונתן ברק בדרך לאבד את רסלינג ישראל? זה לא עובד ככה. ליטרלי הרסלינג הישראלי. גבירותיי ורבותיי, הקרב המרכזי שלנו לערב הוא קרב 3 נגד 3 שיקבע מי יהיה הבעלים של רסלינג ישראל. האם זה יהיה יונתן ברק? או האם זה יהיה הנמר הלבן? נכנס לזירה והוא עושה את דרכו לזירה כעת. מרמת-גן מבקש להזכיר שוב ושוב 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 שהוא הרסלינג הישראלי. קבלו את תשמע את הקהל, פלטינום. הקהל לא מחבב אותו. הנמר הלבן בקרב חייו. הלו קיטי צועקים לו האוהדים. הלו קיטי. שלום לך קיטי. שלום ולהתראות אם תשאל אותי. הנה הוא בא. ושותפו מאסן גרמניה
במשקל 91 קילוגרמים הוא הסנסציה הישראלית. קבלו את יובל גולדשמיט! והנה הוא מביא את הצלע השלישית. אני לא מאמין. אני לא מאמין. תראה אותו עם החגורה. ואליו מצטרף אלוף העולם האמיתי בקומדיה. קבלו את חן מזרחי לא מתבייש לנופף בחגורת אלוף העולם בקומדיה שהוא פשוט חטף אותה מיונתן ברק. תראה את השלישייה הזאת, הם באים לעשות מהפכה ברסלינג ישראל ולקחת אותה מידיו של יונתן ברק. מהפכה טובה או מהפכה רעה, פלטינום? אתה לא יודע, תלוי, אם הם ינצחו אני אגיד שהם טובים. הקהל מתגרה בגולדשמיט. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, קבלו את נוגה ארז! נוגה ארז נכנסת לזירה. That you got, give it up, cause it's so dumb. I can make you go, make you stop, do a flip, do a flop, give it up, cause it's so dumb. Dumb people never think they dumb. You got 3 fingers and 1 plus 1. Oh listen fellas, I'm a little bit jealous, cause it's easier to have fun when you're so dumb. What do you think that you got? What you think that you got? Give it up, cause you're so dumb. I can make you go, make you stop, do a flip, do a flop. Give it up, cause you're so dumb. And for them, hey, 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 feel so good and so. Smart ass, start ass, but just walking, no guy ain't stop. והנה הוא יונתן ברק! והוא לא לבד! פיליפ חסר הפחד! זה לא יאמן! פיליפ חסר הפחד! הוא באמת חסר פחד! והוא הולך להילחם יחד עם יונתן ברק בנמר הלבן, יובל גולדשמיט וחן מזרחי. אני לא מאמין! אתה לא מאמין, אבל זה אומר שזה הולך להיות קרב קצר במיוחד, יואב! הנה הם מזנקים אל תוך הזירה! איזו כניסה! מלווים בנוגה ארז! חן מזרחי מנופף פה בחגורת האליפות בלי בושה. קבלו את יונתן ברק! איזה כיף, איזה עונג לנו שנוגה ארז כאן איתנו ברסלינג ישראל. לא יאמן, וואו, איזו הפתעה. איזה כיף שפיליפ חסר הפחד חזר לרסלינג ישראל. רסלינג ישראל! לראות גם... מה קרה? מה קרה, יונתן ברק? חיבלו ליונתן ברק במיקרופון. חן מזרחי חיבל ליונתן ברק במיקרופון. תראה מה קרה פה. תתבייש לך, יובל גולדשמיט. גולדשמיט, אני מבקש ממך, אנחנו לא חלק מהקרב הזה. תן לנו לעשות את עבודתנו. גולדשמיט, אני מבקש ממך להתרכז בזירה. יונתן, נראה שאף אחד לא רוצה לשמוע אותך,
השלישייה הזו. אלוף העולם בקומדיה אמיתי, בוא. סתמי את הפה. חן מזרחי, הנמר הלבן וגולדשמיט נכנסים לזירה. יחסית טוב במתמטיקה, ונראה שאתה לא, כי אולי לא שמת לב, אבל אנחנו 3 ואתם רק 2. היי גולדשמיט! יש לי 3 מילים בשבילך, גולדשמיט. איפה אח שלך? משהו בערך כמוך בערך. איזה קרב הולך להיות לנו עכשיו? יונתן גולדשמיט נכנס לזירה והוא כבר מתעמת עם אחיו הגדול. וואו, הקרב המטורף הזה, הקרב הזה עומד להתחיל עכשיו. מה שהיה אישי הופך להיות הרבה יותר אישי עכשיו. אישי, משפחתי. תשמעו איך הקהל מרים את יונתן גולדשמיט. יובל גולדשמיט תופס את האוזניים, הוא לא מסוגל לשמוע את זה. חן מזרחי ברוב חוצפתו לובש חולצה של רסלינג ישראל. בושה וחרפה. תן לו בפעמון כבר, אני לא יכול לחכות. ההתגרות של השלישייה הזו ביונתן ברק פשוט בלתי מתקבלת על הדעת, וטוב שיונתן עשה והביא לכאן את יונתן גולדשמיט כדי להתגרות חזרה ביובל. יאללה, אנחנו יוצאים לדרך. הקרב הזה מתחיל. יונתן ברק מול חן מזרחי. תקשיב, ראינו פה הרבה קרבות כל העונה, אבל קרב כזה עם כל כך הרבה חשיבות, עם כל כך הרבה על השולחן, לא ראינו מעולם. זה הקרב שיקבע את גורל רסלינג ישראל. מי ישלוט בארגון המטורף הזה? יונתן ברק או הנמר הלבן וחן מזרחי? תשמעו את הקהל הזה בטירוף מוחלט. חן מזרחי יוצא מן הזירה, הוא מכניס את הנמר הלבן, הוא לא מעוניין להילחם. כמה זמן חיכינו לרגע הזה. הנמר הלבן פנים אל פנים מול יונתן ברק. זה מה שהוא רצה, חביבי, זה מה שרצית. עכשיו קבל איזה וואו. עד עכשיו היה שלב הדיבורים, זה שלב המעשים. תראה את יונתן ברק. וואו, אתה ידעת שליונתן ברק יש את היכולות האלה? כזאת גמישות ועוד עם ג'ינס? תקשיב לקהל הזה. ההורים של יונתן בקהל, נועה מנור פה לעודד אותו, והוא בינתיים עושה מהנמר הלבן חתלתול קטן. הנמר הלבן משיב לו מלחמה. חביבי, זה היה ניסיון וטכניקה שיש לנו. מה? תקשיב טוב, יונתן ברק עם רזומה עשיר של הופעות, אבל כזה דבר הוא לא חווה מעולם. כל המשפחה שלו פה צופה בו בקרב חייו על ארגון רסלינג ישראל. הנמר הלבן מכניס את גולדשמיט, יובל גולדשמיט הגדול לבית גולדשמיט. תקשיב טוב, אני בחיים לא ראיתי את יונתן ברק כזה מפוקס. תראה אותו עכשיו. מה זה? איזה מהלכים! זה הזמן לציין, יונתן ברק. חביבי, זה יובל גולדשמיט שם, אתה מאמין לזה? אוי, לא. גולדשמיט תופס את יונתן באצבעות ו... זה נראה כואב. אתה שמעת את זה? אני שמעתי את זה עד לכאן. אוף. אוי. מה? יונתן מחזיר את האצבע שלו למקום. תראה איזה כוחות יש לאיש המטורף הזה.
מי שלא יודע, יונתן ברק הוא לא רק סטנדאפיסט מצליח, הוא לא רק צילם 7 ספיישלי סטנדאפ שנה אחר שנה, הוא לא רק הבעלים של רסלינג ישראל, הוא גם מתאמן שנים בקונג פו, לומד אצל הגרנד מאסטר איגור זקשנסקי, ותראו אותו בפעולה. אני לא מאמין למה שאני רואה, אני לא מאמין קוגלר, אני לא מאמין. פיליפ חסר הפחד מול מי שהשפיל אותו בפרקים הקודמים, כיסח אותו והשאיר אותו ללא הכרה. פיליפ ינסה להראות ליובל גולדשמיט, אבל קשה לי להאמין שגולדשמיט ישאיר את פיליפ בהכרה עוד זמן. פיליפ הוריד להריץ חכה 2, גולדשמיט מצליח להשתחרר. יופי פיליפ, תראה את פיליפ, פיליפ חסר פחד, פיליפ חסר פחד. אל תשכח שהוא הקטליזטור של כל הקרב הזה. כשיונתן ברק יצא להגנתו, הוא בעצם נאלץ להסכים לקרב הזה. אני שוב מזכיר, הרי גולדשמיט יכול להכניע את הקרב הזה, להכניע את פיליפ. קבל. ועכשיו זה קורה. האחים לבית גולדשמיט. אח נגד אח, כאן ברסלינג ישראל. המתעופף מגרמניה מול המתעופף משפעים, פנים אל פנים. תראה את הקהל. הקהל באקסטזה. יובל גולדשמיט לא מאמין למראה עיניו. אחיו הקטן עומד פה מולו ומוכן לנצח אותו בקרב 1 על 1. תראה מה קורה כאן. יונתן לא משחק משחקים. גולדשמיט הגדול מנסה להפיל את יונתן אך ללא הצלחה. איזו תפיסה! השניים האלה מכירים היטב זה את זה, מכירים את כל המהלכים. וואו! חביבי, הם מכירים אחד את השני מגיל 0, הם יודעים בדיוק מה השני חושב ומה הוא רוצה לעשות. תראה את הסטרדאון הזה, וואו! הקהל פה בטירוף מוחלט. מי יהיה הגולדשמיט האחרון שישאר לעמוד על הרגליים? האחד כבר שנים מתאבק בגרמניה, זוכה שם באליפויות, והשני נותן לו נשיקה ומקבל בתמורה סטירה מצלצלת. ככה עושים חביבי, ככה עושים, חצוף שכמוך. הנמר הלבן עכשיו נכנס. גולדשמיט מכסח את הנמר הלבן. ההתעופפויות האלה של יונתן גולדשמיט הן פשוט בלתי יאמנות. תראו אותו! הנמר הלבן עובד עצות. חיבוק? בלי טו בלי! יונתן גולדשמיט ראינו עושה את זה כמה פעמים העונה והוא עושה את זה מושלם. בחירה נהדרת של יונתן ברק להביא אליו לצוות את יונתן גולדשמיט. והנה פיליפ חסר הפחד נכנס לתמונה והוא מחזיר לנמר הלבן על כל מה שעולה לו. יש לנו 1, 2, הנמר הלבן מצליח להשתחרר, תופס את הפה, חטף שם מכה מעבר למסכה. איזו הפתעה. יש דברים שמסכה לא יכולה להציל אותך מפניהם. אוי אוי אוי. פיליפ נזרק אל מחוץ לזירה. פיליפ חייב לחזור לזירה. יואו. תראה אותה. הנמר הלבן מסיח את דעתו של השופט, ויובל גולדשמיט וחן מזרחי מכסחים את פיליפ כאן מחוץ לזירה ומשליכים אותו חזרה פנימה. יונתן ברק מבקש מהשופט לשים לב איך הוא היה עם הגב להתרחשות, ויש לנו כאן 1 ולא. הוא יוצא באחד אבל הוא ספג הרבה מכות עכשיו. פיליפ חסר הפחד, הוא חסר מומנטום לגמרי, ועכשיו השליטה היא לגמרי בצד של הנמר הלבן. אני לא רוצה לדמיין מצב שבו השלישייה הזו, חן מזרחי מכסח את פיליפ בפינה, עוד אגרוף ועוד ביתה. חן מזרחי
חן מזרחי סומן בעבר כג'ודוקה מבטיח. התאמן עם סגי מוקי. חן מזרחי הוא גם אלוף ישראל בסקי מים וסגן אלוף ישראל בסחיטת תפוזים, ועכשיו הוא מחזיר לקרב את יובל גולדשמיט מול פיליפ חסר הפחד. יונתן גולדשמיט מבקש להיכנס. פיליפ לא יכול להגיע אליו, יש לנו אחת. לא, פיליפ כל פעם שהוא שומע את הספירה הוא מיד חוזר להכרה. ממש ככה, כל הכבוד לפיליפ. אבל גולדשמיט לא מרחם על פיליפ. להזכיר, לפיליפ אין ניסיון בקרבות זירה. פיליפ חסר הניסיון גם? פיליפ גם חסר ניסיון וגם חסר פחד. חסר הרבה דברים. אבל יש לו, אני אגיד לך מה יש לו. את תמיכת הקהל, כאן, באולם רסלינג ישראל. כן, סורי יואב, זה לא מספיק. זה לא מספיק, בטח לא מול יובל גולדשמיט. יונתן ברק תופס את הראש. הוא כל כך רוצה להיכנס לעזור לחברו, אבל הוא לא יכול. חביבי, השליטה ברסלינג ישראל של יונתן ברק עכשיו מוטלת על הכף. אני לא רוצה לדמיין. והכל על פיליפ עכשיו. אני לא רוצה לדמיין מצב שבו השלישייה המרושעת הזו, הנבזית הזו, תשתלט על הארגון הנהדר הזה. חן מזרחי, יובל גולדשמיט, הנמר הלבן, הם ישלטו ברסלינג הישראלי? אני לא, אוי, תראה. מה? אוי. זה פשוט התעללות. פשוט התעללות. הוא עושה... הנמר הלבן עושה לפיליפ מסכה משלו, זה פיליפ הלבן. והנה פיליפ חוזר להיות פיליפ. פיליפ מוכרח, מוכרח להגיע לפינה שלהם. ולעשות טג. הנמר שוב שולף את הציפורניים. איזו השפלה, איזו השפלה של פיליפ חסר הפחד. והקהל קורא בשמו, אין לו פחד, קורא הקהל. חן מזרחי אוהב מאוד את מה שהוא רואה כאן. פיליפ סופג מהלומות עכשיו. מה? פיליפ חוזר? פיליפ חוזר אל הקרב. הוא לא רואה בעיניים. אין בו פחד ואין בו גם שבר. סופלקס? פיליפ? לא. מה? אבל פיליפ מצליח להשתחרר מהסופלקס הזה של הנמר הלבן. פיליפ! תראה מה הוא עושה לנמר הלבן. פיליפ! לא יכול להיות, לא מאמין לך. הרציגי של פיליפ שמזעזע את המוח של הנמר הלבן. זו ההזדמנות של פיליפ להכניס את אחד החברים לזירה במקומו, אבל הוא לא מספיק. הוא הקלרלה של פיליפ, וואו, איך הוא עשה את זה. פיליפ חייב להגיע לפינה ולהכניס או את יונתן ברק או את גולדשמיט. הנמר הלבן חוזר עם אש בעיניים. יונתן ברק עדיין מחכה להיכנס. יופי של התחמקות פיליפ. קדימה, תעמוד על הרגליים, תכניס את יונתן לזירה. אני מקווה בשביל פיליפ שהוא לא חסר התמצאות, כי הוא חייב להגיע לפינה. ועכשיו הוא צריך להתמודד עם הגולדשמיט הגדול. הוא חייב להתאושש ולנער מעליו את יובל גולדשמיט. זו ההזדמנות שלך פיליפ, אבל חן מזרחי נכנס. מזרחי לא מספיק לתפוס את פיליפ, ויונתן ברק פנים אל פנים. זה לא הזמן להתנצל עכשיו, חן מזרחי. מול חן מזרחי. זה הקרב שיכריע מי. יונתן הולך להוריד על חן מזרחי פאנצ'ים כמו שחן מזרחי לא שמע מעולם. לא יודעים אליו פעם. אבל הנמר הלבן מתערב. יונתן מפיל אותו פעם שנייה. איזו טכניקה מטורפת של יונתן ברק. לא ראיתי אותו מפוקס ככה בחיים. יונתן ברק מתאמן בווינג צ'נג שנים. קונג פו, 5 חיות הוא יודע, גם עקור, גם נחש, גם טייגר, גם לפרד וגם דרקון. אצל הסינים מסתבר שדרקון הוא חיה. יונתן ברק חובש את מגן המרפק שלו ומשליך אותו הצידה. הוא לא צריך מגנים. אבל חן מזרחי נכנס ומפיל את יונתן.
יונתן ברק ניסה לעשות תרגיל מוכר מאוד לאוהדי הרסלינג. חן מזרחי מביא את שכונת התקווה כאן לזירה. עוד DDT. כבר ראינו אותו עושה את זה. חן מזרחי מנסה להכריע, אבל פיליפ חזר הפחד. פיליפ חזר הפחד. מגיע לזירה כדי להגן על יונתן ברק. חן מזרחי מנצל את ההזדמנות לברוח, ופיליפ מנופף בנמר הלבן ומכסח אותו. חן מזרחי חוזר, יונתן גולדשמיט נכנס לזירה. יונתן גולדשמיט מול חן מזרחי. מזרחי אין לך סיכוי. ועכשיו האח הגדול לבית מזרחי. תסתובב יונתן. הולך להראות ליונתן מי פה בעל הבית. יונתן גולדשמיט. מכונה. תראה אותו, המאנשלס, יובל גולדשמיט. אבל יונתן הקטן, לא קטן ולא נעליים. המאנשלס מגרמניה. בוא נראה את המהלך המטורף הזה פעם נוספת. קבל. פוף, איזה קלוזליין. מה ייגמר בקרב הזה, פלטינום? מי ינהל לנו את רסלינג ישראל? וואי, אני לא יודע. אני לא יודע על מה להגיד לך. חן מזרחי יוכל לנהל את הדבר הזה? מישהו כמוהו יכול לנהל משהו? מה הולך פה? פיליפ, אל תעשה את זה, פיליפ. יש לך משפחה? יש לך ילדים, פיליפ. פיליפ מזנק על השלישייה המרושעת הזו ומונע מהם להשתלט על רסלינג ישראל. שומר על חגורת האליפות בריאה ושלמה. זה מה שקורה למי שמתעסק עם פיליפ חסר הפחד, ויונתן ברק נהנה מאוד ממה שקורה כאן. מה יונתן ברק הולך לעשות? והוא מתכנן פה קפיצה משלו. מה הוא עושה שם? בינתיים יונתן גולדשמיט חוטף מהנמר הלבן ומיובל משכיב את שלושתם על הרצפה. השופט יוצא החוצה, הוא בודק שכולם בהכרה. ויונתן ברק היחיד שנשאר לעמוד על הרגליים. יונתן ברק, הבעלים של רסלינג ישראל, מגן על העבודה שלו, מגן על הארגון הזה, מגן על הכבוד שלו ושל משפחתו ושל הרסלינג הישראלי. הוא יקריב את גופו בשביל רסלינג ישראל. עכשיו נשארה לו רק מטרה אחת, להכריע מיהו אלוף העולם בקומדיה. יש לנו רק את יונתן ברק וחן מזרחי בזירה עכשיו. יואו, כמעט זה נגמר, אבל המערב נכנס. הקרב הזה לא נגמר. תראה את אבא שמעון. אבא שמעון חושש ליונתן. מזל שיש לנו פה רופא בקהל. נמר הלבן רוצה לסיים את הקרב הזה בעצמו, להוכיח שהוא הפרצוף, או המסכה במקרה שלו, של רסלינג ישראל. אבל יונתן ברק! יש לנו שופט למטה! הוא פוגע בשופט? הוא פגע בשופט בלי כוונה? וכשאין שופט תראה מה קורה כאן. יובל גולדשמיט עם בעיטות לראש של יונתן ברק, עוד אגרוף ועוד אחד, עוד אחד. זה לא נעים לצביעה, פלטינום. אוי אוי אוי. יש לי חדשות רעות בשביל יונתן ברק, כי זה לא נראה טוב. הנמר הלבן. פיליפ בחוץ. מתחיל את החגיגות. יונתן גולדשמיט בחוץ. כל השלושה על יונתן ברק. וזה מתחיל להיראות כמו הסוף של רסלינג ישראל תחת ידיו של יונתן ברק. אני פשוט לא מאמין. חן מזרחי יהיה מי שינהל את המערך הזה. הוא מסוגל לנהל משהו, הבן אדם הזה. חן מזרחי חסר רחמים, תראו אותו. אני לא ראיתי אותו בחיים ככה. הם חוגגים ניצחון, אבל כל עוד השופט לא קובע שהם ניצחו, אין כאן ניצחון בזירה. הקרב הזה עוד לא נגמר. יונתן ברק, שרוע על הקרקע, לא מצליח להתאושש. לא כך אנחנו רוצים שרסלינג ישראל יסתיים. לא בטורניר הזה, לא בליגה שלנו. השופט מוצא החוצה. יובל גולדשמיט. עצוב, פשוט עצוב מה שקורה כאן. מה יובל גולדשמיט עושה עכשיו?
מה הוא מוציא שם? נו באמת. יובל גולדשמיט שולף כיסא ממתחת לזירה? אני לא מאמין. אני פשוט לא מאמין. הוא הולך לחסל לגמרי את יונתן ברק. לאיזה שפל נוסף, לאיזה שפל נוסף. השלישייה הזאת עוד תגיע. אוי ואבוי. יובל גולדשמיט מול יונתן ברק. אסף יצחקי נכנס לכאן כדי להציל את חברו יונתן ברק. הוא תופס בכיסא והוא, מה הוא עושה? הוא מקסר את גולדשמיט. אסף יצחקי סופר הילדים לא מצליח מתערב בקרב הזה, ועכשיו חן מזרחי מנסה להכות בו. אסף יצחקי בורח החוצה. כל הכבוד יצחקי, עשית את המיטב שיכולת. אבל הנמר הלבן פיליפ מכסח כאן את פיליפ. הקרב הזה, אסף יצחקי הגיע לכאן לעזור, אבל זה לא עזר לאף אחד. לא. יונתן ברק, אני מאוד מקווה שאבא שלך גם מומחה לעמוד שדרה, כי אני לא מאמין שאתה תצליח ללכת אחרי המכות האלה. הנמר אבל מביא את הכיסא, שם אותו בידיים של חן מזרחי, הוא אומר לו, אתה רוצה את זה, אתה תגמור את זה. אתה מלך הקומדיה. למה אין פה שופט? למה אין פה שופט בזירה? עדיין אין פה שופט. חן מזרחי מול יונתן ברק ששרוע על הקרקע. הנמר לוחץ על חן לגמור את זה, הוא לא מסוגל. אבל חן לא מסוגל. הוא לא מסוגל, יואב. חן לא מצליח. מה? חן מזרחי מוותר על תואר אלוף העולם בקומדיה. מסתבר שיש אצלכם כבוד הדדי בקומדיה. אצלנו בקומדיה כולנו אחים, כולנו חברים. ראית את אסף יצחקי נכנס לכאן, עוזב את פאנל התרבות שלו בגג של יצחקי ומגיע לכאן לעזור לחברו יונתן ברק. קבל! יונתן ברק! סטאנר מהמם! הוא יונתן ברק! יש לו מכת ספירה! חזר 2 ו3! כן! יונתן ברק מנצח את הקרב המטורף הזה! יש עתיד לרסלינג ישראל! החלום נמשך! מנצחים בקרב! אקסיט חסר פחד! יונתן גולדשמיט ויונתן הוא עשה את זה פלטינום! יונתן ברק ניצח והוא יישאר הבעלים של רסלינג ישראל. הנה אסף יצחקי נכנס לזירה ונותן לו חיבוק, והנה חן מזרחי עכשיו נכנס לזירה. האם הם ישלימו? האם הצמד הזה ישלים? חן מזרחי ויונתן ברק עם חיבוק שאומר הכל. זה הסוף ליריבות ביניהם. כולם אלופי העולם בקומדיה. כל הכבוד יונתן ברק. לא יכולנו לקבל סיום יותר מרגש מזה. יונתן ברק כנגד כל הסיכויים הצליח להוביל את הקבוצה שלו לניצחון, הצליח להוביל אותם לניצחון ענק על הנמר הלבן יובל גולדשמיט וחן מזרחי. אני בטוח שעוד יחקרו כאן את מה שקרה כאן הערב. בינתיים ניתן לו ליהנות מהחגיגות. החלום של יונתן ברק ממשיך. יונתן ברק עם חגורת אלוף העולם בקומדיה בזירה. המיקרופון הזה עובד? המיקרופון הזה עובד? תודה רבה לכם שהייתם חלק מרסלינג ישראל. תודה. הנה החיבוק. תודה רבה חברים, תודה שבאתם. אני אוהב את כולכם. וואו. עד כאן העונה הראשונה של רסלינג ישראל. אנחנו ניפגש כאן שוב בקרוב עם המשך טורניר האליפות של רסלינג ישראל, עם עוד מתאבקים חדשים ומבטיחים ועוד מתאבקות בליגת הנשים. שרון פלטינום פלטי, היה לי ממש בסדר גמור לשדר איתך כאן לצדך. גם לי היה די בסדר איתך, יואב כהן. תודה רבה לכם,
שהייתם איתנו. לילה טוב, ניפגש בעונה הבאה של רסלינג ישראל.